אני מוכן לחיות במקום הרבה פחות טוב. יכול להיות שהוא גם לא ישראל, רק שיהיה להם ביטחון. עכשיו, זה נורא, אבל אני אומר לך, את לקחת אותי לשם. את אמרת לי, גדלי, אין פתרון. אין דבר כזה, אין פתרון. אתה לא מוכן להיות במקום הזה של לא אין מוכן פתרון. להיות במקום הזה. אני אידיאליסט, אני ציוני, אבל אני לא מתאבד. ואף אחד מאיתנו לא מתאבד. האידיאלים של ההורים שלי, טוב שעפו מהעולם. הם היו הרבה יותר אידיאליסטים ממני. טוב למות בעד ארצנו, טוב לחיות בעד ארצנו. אם אין ברירה, נמות בעד ארצנו. אנחנו רוצים לחיות בעד ארצנו. ברוכות וברוכים הבאים להסכת קשה להאמין. סדרת מפגשים עם הישראלים והישראליות שאחרי ה7 באוקטובר התנפצו להם האמונות. וכן, זה כנראה משפט שאפשר להגיד על רבים מאיתנו. שלום גדי. שלום, צהריים טובים. גדי ירקוני, נולדת בקיבוץ נירים. נכון? שבאשכול, שם אתה חי בעצם עד היום. ב-26 באוגוסט 2014, כשעה לפני סיום מבצע צוק איתן, נפצעת קשה מפגיעת פצצת מרגמה שנורתה בקיבוץ נירים, אירוע קשה שבו נהרגו 2 מחברי הקיבוץ. כתוצאה מהפציעה, איבדת 2 רגליים. עברת שיקום בזק, ובתוך פחות משנה מהפציעה נבחרת לכהן כראש מועצת אשכול, תפקיד בו כיהנת גם בעת ה7 באוקטובר, ומאז בעצם התמודדת עם האתגרים הרבים של יישובי אשכול, ובבחירות שהתקיימו בנובמבר 24, החלטת לא להתמודד אחרי עשור כראש מועצה. תשמע, אי אפשר שלא להתחיל את השיחה שלנו מה7 באוקטובר, 6:29. אתה יושב בממ"ד, אני מניחה, מתחיל לקבל שיחות טלפון, אומר לתושבים, עוד שנייה, מגיעים כוחות, כן, כן, הם בדרך וכולי. מתי מתחיל לרדת לך האסימון שזה לא קורה, שאתם לבד? תראי, אני בדרך כלל בן אדם אדיש, ומנסה לקחת את הדברים בפרופורציות. וגם את 6:30 בבוקר, יש לי יתרון. בגלל שנפצעתי, והנכות שיש לי, אז אשתי, שתחיה לחיים ארוכים, שבנו לי עכשיו את הבית, אחרי הפציעה, לא הסכימה שהחדר שינה שלי לא יהיה ממוגן. אז כל החדר שינה שלנו בעצם ממוגן. אז שמעתי הזעקה, ביום שבת בבוקר, 6:30, למי יש כוח? אמרתי לשוהם, טוב, תקראי לליבי, הבת שלי שהייתה בבית, ונשארתי במיטה אדיש. הסתובבת לצד השני כן, והמשכת לישון. כן, את יודעת, אני כבר רגיל. בסדר, עוד מעט תתקשרו, ישאלו אותי איזה הודעה להוציא, נוציא הודעה שהכל בסדר, נמשיך הלאה. ובעצם אחרי כמה דקות, אנחנו ממשיכים לראות שהאירוע הזה ממשיך להיות ירי לא קטן. באיזשהו שלב, הבן שלי, שמשרת בחטיבה הדרומית בחמ"ל, מתקשר ואומר לי, אבא, תהיה חזק, יש אירוע. ואז אני מתחיל לקבל באמת מיישובים ומהחמ"ל שלי, שיש מחבלים. זה כמה דקות אחרי. ואני דבר ראשון, מה שאני עושה, מרים טלפון למפקד האוגדה, מהנייד שלי. יושב ב-6:50, אני לא יודע מתי זה. והוא עונה לי. הוא אומר לי, כן גדי, אנחנו יודעים, הכל בסדר, אני שולח כוחות. אחרי עוד כמה דקות, אשתי פותחת את הטלוויזיה, ופתאום אנחנו רואים רחפן. נתיב העשרה. נתיב העשרה, אני רואה רחפן. זה כאילו, אני לא מאמין. אני לא מאמין. ואז נפל לי האסימון. ברגע הזה הבנתי שיש אירוע. ישר הרמתי טלפון לאלוף הפיקוד. אמרתי לו, תקשיב, מה קורה פה? איפה הכוחות? מה זה? אנחנו כבר שולחים. הדבר הזה, אני מבין, אחרי עוד טלפון לאוגדונר, שהם אומרים לי סתם שהם שולחים כוחות. אני מנסה לחשוב על זה שאתה מדבר עם אלוף הפיקוד. ואני... האוגדונר, אלוף הפיקוד אומר לך, כן, כן, אנחנו יודעים. ושולחים כוחות. ובסדר, אז אני עוד לא מבין את עוצמת האירוע. אני בטוח שיש פה מלא כל הצבא איתנו. אבל אני מבין שבבארי אף אחד לא מגיע, ואני אומר, בארי,
אני גם צועק על הרמ"ט שלי ועל הקב"ט, תשלחו כבר לבארי, אני מבין ששם יש קטסטרופה. המסוק הראשון שהגיע, באמת עם השלדגיסטים שנפגעו, הנחית אותו הקב"ט שלי. הקב"ט שלי הנחית אותו בבארי, בשער האחורי, אמר להם איפה לנחות, ובאמת הם ניסו לחדור לקיבוץ, הייתה שם התקלות שלהם גם כן, והרבה שם נפצעו, התקשרת מבארי עוד פעם, ועוד איזה טלפונים מבארי, והיה להם, מהאנשים שהם מכירים להם, חבר'ה, שלחנו כוח, הכל בסדר, תירגעו, מה אתם, אין אף אחד. מה זה אין אף אחד? אני אישית יודע שהמסוק נחת אצלכם, ואני משוכנע שהם לא יודעים, שהכוח שם, אני בכלל לא יודע שהכוח נתקל ואיננו. אני גם לא מבין את סדר הגודל. ואני מדבר עם העוזרת האישית שלי, עם בני רוז. היום מותר להגיד, זאת שרון קוניו. והיא מתחילה לכתוב לי הודעות, אני אומר לעצמי, שרון תמיד מגזימה קצת, אבל אני עונה לה, ואני אומר לה, יש לדאום בוואטסאפ, אני אומר לה, שרון זה בסדר, אני מביא כוחות, ואני יודע שאני עובד עליה. ואני יודע שאין את מי לשלוח. וכן, אני מבין שאין לנו את צה"ל. אני רוצה להתעכב על הנקודה הזאת, אני מבין שאין. כי הנקודה הזאת היא שבר כפול. אתה מדבר עם מפקד האוגדה, אתה מדבר עם אלוף הפיקוד, אתה מדבר עם כולם, והם כולם מבטיחים לך דברים, ובשלב מסוים אתה מבין שפשוט אין. ומצד שני, אתה מדבר עם התושבים, ואתה מבטיח להם דברים, וגם אותם אין. עד היום, הדבר שגם אחד הדברים שאני חושב עליו הרבה, האם עשיתי נכון שאמרתי לו את האמת, ואני חושב שכן, זו הייתה אפשרות לתת תקווה לאנשים, שגם לא ידעתי באמת מתי הצבא יגיע. עוד רגע הם יגיעו, זה לא יכול להיות, אין, הצבא הישראלי, שאני בקשר כזה טוב, עושים תרגולים, צה"ל בשבילנו, בידע ובמידע ובהבנה, זה הכל יכול מבחינה ביטחונית. אנחנו חיים בגן עדן, 99%, שיש לנו את צה"ל שאנחנו כל כך מכירים. מפקד האלוף, מפקד האוגדה, שר הביטחון, המח"ט, הסמח"ט מהמועצה, החיילים שלנו. אני באמת שמחתי, וקשה לי, בגלל שאני גם חושב שחלק מזה ששמחתי, נתתי אולי יותר מדי רספקט וכבוד לזה שהייתי בקונספציה הזאת גם כן. אני שבנו את המכשול, זה בטלוויזיה אפילו מופיע, אמרתי שעשו את השובר שוויון, שעכשיו אנחנו בפריחה. הייתי גאה כל כך במכשול הזה. הם עברו את המכשול. אבל הם עברו... כל כך בקלות, כל כך בקלות. אני רואה את זה, לא יודע אם באותו יום, אבל אני רואה את השופל, זה מטמטם אותי. איך עשו לנו את זה? עכשיו, כן, אני ראש מועצה אזורית אשכול באותו תאריכים. אני כבר 7 שנים, 9 שנים בתפקיד הזה. אני עם הצבא יד ביד. הם חברים שלך, הם חברים שלך. כולם חברים, כולם באים אליי הביתה. אני חוץ זה שואל אותם את השאלות, והם נותנים לי את הביטחון. 2-3 לפני זה, התחילו עוד פעם התקוממויות בגדר. ושהגיע ערבי והצליח לזרוק בקבוק תבערה על הג'יפ החדש של המח"ט. ילד בן 12. בקבוק תבערה על הג'יפ של המח"ט. בשבילי זה היה קו אדום. ושאמרתי כל הזמן, אסור להם להיכנס לפרמטר. ואני בן אדם שאוהב אנשים, לא רוצה לרצוח ילדים. אני יודע מה הם עושים, אבל אמרתי שאם אמא שולחת את הילד שלה, זה אשמתה ולא אשמתי. ואני מתקשר לאוגדונר בשקט, באחד מימי השישי, בשעות כבר המאוחרות של אחרי 9, שאני יודע שאז אנחנו יכולים לדבר, ואני אומר לו, אבי, אני רוצה להגיד לך משהו, ואתה יודע שאני לא אתן לך הערות, אני לא אתן לך אף פעם הערות, שאני לא חושב שאני מבין בצבא יותר מהם, אבל לא יכול להיות שהמח"ט של החטיבה הדרומית, בן אדם מצליח לזרוק עליו בקבוק תבערה ביד. לא יכול להיות. זה ייגמר לא טוב. אתה יודע, אני ואבי היינו חברים באמת אמיתיים. יש לנו גם, אנחנו מאוד דומים באופי לפעמים.
אמרתי לו, ואז אנחנו מתחילים לדבר, האם צריך לראות בילד בן 12 או לא? ואני זוכר שאני מהסס, אבל אני אומר לו, כן, אבל לא בקלות. תהיינו בהכל. זה השבר הכי גדול. לא רק הצבא שאתה. הצבא אומנם פישל ב7 באוקטובר. הוא כנראה, לא כנראה בטוח, כשל גם לפני זה בכל מה שאנחנו יודעים. אבל כולנו. אני לא מוכן שאף אחד יתחבא, לא אני, ולא השרים, ולא ראש הממשלה, לכולנו זה היה נכון. כשאתה אומר כולנו, שוב, אתה לא מתכוון כולנו החברה הישראלית, אתה אומר אני. אבל אני לא אומר את זה, זה לא קל לי להגיד את זה. אחת ההחלטות שלי, שבאמת המשניות שאמרתי שאני גם צריך את התפקיד, אני חושב שצריכים דם חדש לגמרי. אני חושב שחשוב שיבואו אלה שגם הסריטה לא עליהם כל כך קשה. ואני מקווה שכל מי שהיה מעורב שם, הסריטה קשה עליו, אני מאוד מפחד שיש כאלה למעלה שהיא לא קשה עליהם. אני יודע מכל האחרים שכן, אני פגשתי את אנשי הצבא במפגשים קשים מאוד עם הקהילה. מהרמטכ"ל עד המח"טים שבאים ומבקשים סליחה מהתושבים, בשיחות מאוד קשות. אבל הם מבינים את גודל הפשלה, שכל אחד יש לו קצת מזה, ברור שלמי שיותר ולמי יש פחות, אבל לכל מי שהיה בשרשרת. אז זהו, אני חושבת שזה, לפעמים בשביל להגן על עצמנו, אני חושבת גם בשיח הציבורי, יש המון שיח לא, כאילו אלים ומזלזל, וכאילו יורדים על האנשים האלה, אבל אתה לא יכול, כי אתה מכיר אותם, הם חברים שלך, ואתה מעריך אותם, ואתה יודע שהם אנשים שקולים, והם פשוט קיבלו את ההחלטות הלא נכונות באותו לילה, וזה, באיזשהו מקום זה, אני חושבת, אולי שבר יותר גדול, מאשר כאילו לדבר נגד אנשים שאתה חושב שהם מטומטמים, או בינוניים, או לא ראויים. אתה כן מעריך אותם, אתה היית חבר שלהם, אתה שמחת עליהם, אתה היית חלק מהקונספציה הזאת. זה משבר יותר גדול. הרבה יותר. בגלל שאת אומרת, לא עשו את זה מטיפשות, לא עשו את זה מרוע. ומשגע אותי, למה עשו את זה? למה קיבלו? אני יודע את האנשים, היו לי שיחות, אני לא סגורות איתם, איזה זהירים הם היו. אני ראיתי גם חומר מודיעיני שאני ראיתי על התופעה, למה צריכים לתת להם לעבוד? השתכנעתי. הייתה לי אמירה, שדגלתי בה כל התקופה שהייתי ראש מועצה, אני רוצה שלהם יהיה טוב בשביל שלי יהיה טוב. אני לא יכול לחזור למשפט הזה היום. אבל עשיתי הכל בשביל שלהם יהיה טוב, והאמנתי שאם להם יהיה טוב, הם ירצו לחיות ולא יפריע להם שאנחנו נחיה פה. אני חושב שכל מי שבקונספציה הזאת זה מה שהוא האמין. היו כאלה שכנראה האמינו גם לכסף לקבל, אבל את אלה באמת אנחנו צריכים לעשות איתם חשבון נפש. אבל השאר הם אנשים, כמו שאת אומרת, הם לא אנשים רעים. הם אנשים שיותר ממני השקיעו את כל חייהם בשביל מדינת ישראל, סיכנו את חייהם בשביל מדינת ישראל, שאנחנו אפילו לא יודעים כמה, וכן, הם עשו טעות, אבל הם יודעים לקחת אחריות. ובגלל זה אני לא כועס עליהם. אני מאוכזב מהטעות הזאת, אבל אני חייב להגיד לך, שב8 לאוקטובר וב7 באוקטובר בצהריים, אם הם לא היו ממשיכים ונשברים, היינו במצב הרבה יותר גרוע. לאנשים שקיבלו את הסתירה, 4 סתירות על הלחי, והמשיכו לתפקד בתנאים הכי קשים, והצליחו אחרי התקלה הגדולה, ואני כל הזמן אומר תקלה שאף אחד לא יחשוב שמשהו פה, אני מקל עליהם, אבל לא, הם הצילו את מדינת ישראל. היו 11 יישובים במועצה אזורית אשכול, שלפחות 6 שעות, יכל להיות שם דגל חמאס. אתם מבינים מה זה? אנחנו מבינים מה זה? 6 שעות דגל חמאס ביישובים האלה? היו כבושים? ועם הצבא והאנשים העיקריים האלה, לא רק הגדולים, גם כל חייל וחיילת,
שבאו, חלקם שילמו בחייהם בגלל שהם רצו על המחבלים. אני לא רוצה לחשוב איך היינו נמצאים, באיזה מצב היינו נמצאים. אז אני זוכר גם את זה. מזל של עם ישראל. תחשבו על האנשים האלה, וזה פה אני אפציג, איזה החלטות הם קיבלו, דקה אחרי שהם קיבלו את הסתירות האלה. אני זוכר להם גם את זה. למשפט האחרון אני חושב שמדינת ישראל לא סתם צריכה ועדת חקירה. היא צריכה ועדת חקירה שתבדוק 3 קטעים שונים לגמרי. בגלל שיש קטע אחד, שעד 7 לאוקטובר. פה, צד המדיני, שלא יכולים להסתתר, אני יודע כמה הם לחצו על הצבא, וכמה הצבא רצה לפעמים אחרת, אני לא יודע מי בצבא, אני לא נכנס בזה. ואת הקטע הזה צריך לבדוק גם כן. יש את 7 באוקטובר, ששם לדרג המדיני אין יד ורגל. לא משנה, כן העירו אותו, לא העירו אותו, היו מעירים אותו למידע. הוא לא באותו זמן, הוא לא יותר... זה תפקוד. בדיוק. זה פשוט, היה צריך כמה חיילים עומדים על הגדר, ואיך מנהלים את הקרבות. כן, בדיוק. זה כבר, אני אומר, הש"ג, כאילו, לא הש"ג, המפקדים צריכים לפען מה יעזור פה ראש ממשלה, שיגיד להם, הם יודעים מה לעשות, אוקיי? אחרי הכישלון. ודבר שלישי, זה אחרי השמיני, אחרי שהתאוששנו, איך עשו ומה עשו, ולמה לא חשבו על ההמשך. הממשלה לא הבינה איפה אנחנו. אני לא אסלח לזה. אני לא אסלח כמעט לכולם שהיינו לבד 3 שבועות. חוץ ממשרד הביטחון, שהתאושש ישר ובא אלינו. יש גם משרדים שעשו טוב, אבל הם לא היו קשורים בזה. לא נתנו לנו עזרה. היינו לבד, חוץ מהאזרחים. גילינו עם ישראל אחר. גם בצבא וגם אלה שבאו אלינו. את יודעת שתביני איזה עם אנחנו. אני חייב לספר סיפור. אחד הטלפונים, באחד הימים הראשונים, אני זוכר שישבתי בחמ"ל, התקשרת אליי איזו אישה, אמרת לי, שלום, קוראים לי, אני לא זוכר איך קראו לה, מבוגרת, מה חשבון בנק שלכם? שאלה, מה צריכה את החשבון בנק של המועצה? זאת אומרת לי, תקשיב, אני ניצולת שואה, אני בת 80 ומשהו כבר, אז לא זוכר מה היא אמרה לי, ואני רוצה לתרום לכם 1,000 שקל. את יודעת, שאת שמעה דבר כזה בקאוס שאת נמצאת, זה נותן לך המון כוחות. איזה עם אנחנו. כמובן שאמרתי לה תודה, ואמרתי לה, תשמרי למקרים אחרים, אבל זה כל כך מרגש, והיו כאלה, המון ישראלים טובים, שתרמו, זה לא הכסף, זה התחושה. איפה המנהיגים שלנו היו? אז אני אומרת, זה כבר תשובה שאתה נותן לי, רציתי לשאול אותך, עם תחושת השבר הזאת, מה עושים איתה? אז אתה כבר נותן לי תשובה, אתה אומר, אל מול השבר הזה היה את העוצמה ואת הדבר הזה שישראלים הרעיפו עלינו, וזה אולי באיזשהו מקום קצת איזן בין הדברים, אבל אני רוצה רגע לחזור, יש מצד אחד את האנשי צבא, שאתה אומר וואו, איך הדבר הזה קרס, ויש את ההנהגה שלא הייתה שם, ובתווך יש במידה מסוימת, אותך ואת המנהיגות שלך. אתה המנהיג המקומי. אז מצד אחד, בזמן אמת אתה מרגיש שאתה חייב לתת להם תקווה. אגב, ראיתי באיזשהו מקום שאתה מספר שאת האישור למסיבה ברעים אתה נתת. נכון. את האישור למסיבה לרעים אני נתתי. המסיבה הזאת הייתה מאוד מסובכת בהתחלה. אני, דרך אגב, זה היה במבקר המדינה חקר, ואני מקווה שעוד יציקו את המסקנות, אלא שזה נראה, זה בדיוק איך עם ישראל, איך אנחנו, המדינה הזאת מנוהלת. המסיבה הזאת לא הייתה אמורה בכלל להתקיים באשכול. בסוף עשו יום אחד באשכול, ואז היה צריך להיות יום אחד בשער הנגב או באזור הזה, ואז הם לא בחרו מספיק כרטיסים, ואז רצו עוד יום באשכול, והצבא לא אישר. אני אמרתי, אם אין אישור של האוגדונר, חתימה של האוגדונר. בחיים אנחנו לא מבקשים. על האישור, לא המשטרה, ואמרתי להם, לא סגן מפקד האוגדה, ולא החמ"ל, בדרך כלל החמ"ל, אני רוצה חתימה של האוגדונר. והוא לא יכל לתת את החתימה, והיה שם דברים, לא משנה, עם כיפת ברזל שלו הייתה מכוונת, וכל מיני דברים, והם הפעילו לחץ אדיר, גם עליי, והם הפעילו את כל הקשרים שלהם בעולם,
על מנת שהמסיבה הזאת תתקיים. הצבא לא רצה לאשר, ולא בגלל שהוא ידע משהו. הוא פשוט לא היה לו הגנה בהתחלה של כיפת ברזל על האירוע. והוא לא רצה לאשר, והם איימו עליו שהם ילכו לבית המשפט, אם לא יאשרו את המסיבה. ואני אומר לה שאם הם היו מגיעים לבית המשפט, ברור שבית המשפט יגיד שצריכים. גם אני הייתי מתרגז עם בית המשפט, היה אומר לו, מה אנחנו פתאום? 5 קילומטר מהגבול, אז למה אני גר שם אם אסור לעשות כאלה מסיבות? ומה, פתאום, כל מסיבה מביאים ממדים? אני שמעתי אנשים, איפה הממדים, איפה זה? לא, שלא יהיו צדקנים. חבר'ה, המסיבה הזאת, א', היא אושרה בכוח, דבר שני, היא אושרה, כי זה היה נכון לאשר אותה במידע שהיה. עכשיו, ברגע שהוא גדונר מאשר, בטח שראש מועצה לא יכול לסרב, וחתמנו. בגלל זה אני מרגיש, אין לי איסורי מצפון עם המסיבה, כמו שאמרתי לשאלה שלי עם הרבה דברים אחרים, אבל אני חושב שגם לא יכולות לבוא בטענות בנושא הזה לצבא, אלא כל אחד צריך לעשות חשבון הנפש שלו, מי שלחץ, והם יודעים את זה. הם יודעים את זה. מי שלחץ ואיים, ודאג שהמסיבה הזאת תהיה, ואני חושב שאם ננטרל רגע, נכון לקיים את המסיבה. כן, אתה אומר במסגרת הנסיבות, במסגרת הקונספציה, נכון, שכולנו היינו בתוכה, לא הייתה סיבה לא לאשר אותה. נכון. אבל זה רק ממחיש את עוצמת השבר. את עוצמת השבר שאני שומעת ממך ומבינה ממך, שההחלטה שלך לא להתמודד בבחירות שוב, היא קצת מהמקום של מה שאתה אומר על אנשי צבא שהחליטו לעזוב, והאנשים, המדינאים צריכים לקבל את אותה החלטות. זאת החלטה שאתה גם קיבלת על עצמך. נכון, אני קיבלתי את זה, וקיבלתי את זה בעוד שני טיעונים. אני כבר הרגשתי, לא ידעתי מתי היו הבחירות. שישר הבנתי שידחו. אני מזכיר לכם שבאשכול היו אמורות להיות בחירות מאוד סוערות. היו לנו 4 מועמדים, לא פשוט. שאחת מהם נרצחה. אחת מהם נרצחה, כל משפחתה נרצחה. תמר קדם. זה אירוע מחריד, אבל אני זוכר שיומיים אחרי זה עוד היה השלט שלה, או שבוע אחרי זה, היה אחד מהשלטים שלה, שלחתי את הנהג שלי להוריד אותה, את השלט הזה, שלא יכלתי לראות כל יום שאני נוסע את השלט שלה, חשבתי שזה, את שלה הורדתי, את האחרים לא. אבל אני ידעתי שבמועצה כבר יהיה קשה מאוד, ולא תהיה החלטה אחת כמעט רצינית שהיא פופולרית, וזה גם מה שהיה. לא קיבלתי, יכלתי לקבל כמעט בתנאים ההם החלטה אחת, שאיך אמרתי, יותר משליש יהיה בעד, שליש יהיה נגד, ושליש לא אכפת לו. אין פה קונצנזוס, בגלל שכל אחד מעורבל בבעיות האישיות שלו. ואז אמרתי שבטוב ובואו הזה, אם אני עוד אגיד, לא יצעיר שאני לא מתחרה, אני לא יכול לקבל את ההחלטות האמיתיות. בגלל שהיו החלטות מאוד קשות. כל החלטה היא החלטה שנוגעת באנשים ממש, כל החלטה, אבל פה זה נוגעת בדברים הכי קשים שלהם, הכי אישיים שלהם, ואפליה בין יישוב ליישוב, בין בן אדם לבן אדם, ידעתי זה כעסים. ואם אתה מחליט להמשיך להיות בן אדם פוליטי, כמה שאתה לא רוצה, בסוף יש עליך לחצים. אתה לא, אתה תדע, בבחירות תזכור אותי. אמרתי, אני מצהיר עכשיו, בנובמבר, אני לא רצה בבחירות הבאות. רצית להיות נקי, שההחלטות יהיו נקיות. רק, שגם לא יגידו, וגם שאני יוכל להשתחרר מהדבר הזה, ובאמת, משום זה, לא היה לי בעיה, אחרי זה להיכנס לעימותים אדירים עם האוכלוסייה, בהחלטות שקיבלתי. בגלל שכמו שאמרתי לך, כמעט כל החלטה, חלק ראו אותה כנכונה וחלק כלא. והכל בהמון כעס, המון, כל בן אדם טעון מאוד, בצדק. כל אחד מרגיש שזו החלטת סוף העולם, הדת היה עוד משהו נורא שצריך להבין אותו. בסוף כל אחד מהתושבים במועצה האזורית אשכול, הרגיש שהוא קרא לו את הדבר הנורא מכל. זה לא משנה אם גרת בבארי, ובאמת נרצחה אמא שלך, או חס וחלילה אחותך, או מישהו כזה, או נפצעת, או אשתך, או הפן שלך, ותושב במקום אחר שכמעט לא קרה לו כלום, ואפילו המחבלים לא היו בבית, רק הפחד הזה,
והוא היה בטוח שהוא הפגוע הכי קשה. שהוא, במרכאות, הוא לא ישווה את עצמו, אבל הוא צריך לקבל כמו שבארי מקבלים. בגלל שיש לו את אותו צורך. ולכי תסבירי לאותו בן אדם, שבעצם זה לא נכון. אבל הצורך למצוא את ההיררכיה הזאת בתוך השכול והכאב והטראומה והאובדן, זה משימה בלתי אפשרית. ועוד שהמדינה מפריעה, בגלל שיקולים פוליטיים, שיקולים פוליטיים, ואז זה מגיע אליך ב-280 כוחות סוס, מתושבים אחרים, למה זה קיבל, לא קרה לו כלום, ואני קרה לי ולא קיבלתי. ואתה, אין לך הסבר, בגלל שאתה אומר, הם צודקים, זה החלטות פוליטיות, החלטות מפלגתיות. לא סתם בסוף יצאתי באמת נגד, תוקפנות נגד הממשלה, בגלל שבהתחלה, אני חייב להגיד לך, אני בתור ראש מועצה אמרתי ותפקדתי, כל ראש ממשלה, כל שר שיהיה, אני מכבד אותו, מקבל אותו ומשתף איתו פעולה. בן גביר, שהתקבל להיות שר, ביקש לבוא לאשכול, ולא חשבתי פעמיים. קיבלתי אותו, קיבלתי, עשינו לו קבלת פנים פה, שצריכים, זה בכלל לא חשוב. ביבי קיבל ממני המון מחמאות בתקופה לפני המלחמה, גם על המכשול, גם על התוכניות לעוטף עזה, שבאמת עזרו מאוד לעוטף וקידמו אותו. אבל מה שקרה אחר כך, זה קטסטרופה. דווקא במצב הכי חמור, קיבלנו את הגב הכי קר. זה גם, זה עוד שבר. זה השבר. זה עוד שבר. זה עוד שבר. ושאלת אותי איך עשינו. אני די מהר אמרתי למנהלים שלי, אנחנו לבד. התחושה הזאת שאנחנו לבד היא מאוד מאוד קשה. זאת אומרת, כשאתה מאמין כל החיים שיש לך גב, ושיש צבא שיבוא, ושיש מדינה ששומרת עליך, אתה יודע, אני לא אשכח את זה שראיתי איזשהו תושב של בארי, שסיפר שהוא מכיר מישהו שעובד בלשכת ראש הממשלה, ומשהו בסביבות 10 או 11 בבוקר, הוא החליט להתקשר לחבר הזה. והחבר שמע ממנו ואמר לו, חכה שנייה. והעביר אותו לראש הממשלה. ראש הממשלה עלה על הקו, ואמר לו, תספר לי מה קורה עכשיו בבארי. הוא מספר לו ומדבר איתו, וראש הממשלה שומע אותו ואומר, תודה רבה, הבנתי, זה יטופל. האיש הזה סגר את הטלפון, הסתכל לאשתו ואמר לה, אנחנו לבד. אם אני צריך לעדכן את ראש הממשלה במה שקורה פה, הוא אומר, באותו רגע הבנתי שאנחנו לבד, ובראש שלי, זה הרגע של המשבר. זאת אומרת, תמיד אני כאילו משווה את זה, לאדם דתי שכל השנים הוא אומר, אלוהים יעזור לי, ומאמין וזה וזה וזה, וברגע האמת הוא נמצא באיזה מצוקה, באיזה צרה, ופתאום הוא מבין אני לבד, אני לבד. אבל את כל כך צודקת, אני יכול לתת לך דוגמת על ראש הממשלה, שאמרתי אותה גם, החרידה אותי בטלפון הראשון שהוא דיבר איתנו, שהוא לא הקשיב לי, הוא לא נתן לי לדבר, הוא דיבר רק עשו שיחת ועידה עם ראש עיריית אופקים, עם ראש עיריית שדרות, מרחבים, שדות נגב, ואיתי, שער הנגב עוד לא עלה, אופיר זיכרונו לברכה, הוא רק נרצח, והוא שמע את אופקים, שמע את מרחבים, שמע את שדרות, לא משנה מה הם אמרו, נתנו לו מחמאות וכל הכבוד, אמר טוב תודה וסגר את הטלפון. זה נתן לי להבין, שהוא בכלל לא מבין מה קורה באשכול. אבל היה אסור לי להעביר את זה לתושבים. שבסוף אתה חייב להביא תקווה ברגע כזה. אתה חייב כל הזמן להראות איך אתה יוצא מזה, ולא כמה קשה לך. אבל זה מייצר איזושהי תחושת בדידות. אני שומעת ממך, אתה בעצם הבאפר. אתה מבין מלמעלה שאין שם אף אחד, אתה אומר, אני מקבל את גב קר ממי שמעליי, אבל אני, איך אמר נשיא ארצות הברית פעם לפני הרבה שנים, the buck stops here. אני לא מוכן להעביר את זה הלאה, כי אני רוצה להגן על התושבים שלי, אבל אז אתה נשאר לבד. זה בדידות נורא גדולה. נכון, ובגלל זה המנהלים שלי קיבלו הוראה לעבוד רק עם מי שעובד איתנו. היו משרדים שכן עבדו איתנו, בודדים. משרד הרווחה עבד איתנו נפלא.
משרד הדתות עבד, זה המשרד שעבד הכי טוב. לקבור, בהתחלה היו מאות. והוא עשה עבודה נפלאה. עם כל הכאוס הזה, הוא, משרד הביטחון, אחרי זה משרד הבריאות, שגם עזר, תעורר קצת מאוחר בזה, ומשרד החינוך, שבשלב אחרי איזה חודש, התאפס על עצמו, ובאמת קיש עשה כל מה שהוא יכול, על מנת לעזור לנו, בנושא של הבתי ספר הזמניים והכל, באמת, הוא לפעמים רצה יותר, הוא היה מקבל החלטות, ומדינה לא יודעת לבצע. הייתי מקבל איתו החלטה, אבל צריכים לבנות בית ספר ב-40 מיליון שקל זמני, לקח לנו 4 חודשים, לי ולקיש, להעביר את ההחלטה שאני אקבל הרשאה. התחלתי לבנות בית ספר, לשקם בית ספר ישן רחוק מהגבול, ב-40 מיליון שקל, שאין לי שקל אחד מהמדינה. ושאני חייב כבר למלונות. לא הייתה לי ברירה, האחריות הייתה עלינו. אבל דווקא המשרדים הגדולים, כמו משרד הפנים, ומשרדי ראש הממשלה, והאלה, לא היו איתנו. לא היו. אז אני אומרת, זה ככה חתיכת משבר גדול, המשבר, ההבנה שאנחנו לבד, ההבנה שזה עליי כמנהיג מקומי, ושיש לי תרומה לדבר הזה. אני האמנתי בקונספציה, אני קידמתי אותה, אני שכנעתי תושבים לבוא, 99% גן עדן ו1% גיהנום, כל הדבר הזה, וגם לקיחת האחריות, והאמירה, אני לא ממשיך להתמודד. אבל יש עוד שבר, שהוא, אני חושבת, המשבר האידיאולוגי. וזה עוד עולם בפני עצמו, נכון? זה עולם, אני חושב שזה העולם שמעסיק אותי עכשיו הכי הרבה. תראי, אני אמרתי, היה מותר לי בשמיני, לאוקטובר צעקתי, צריכים להרוג אותה, צריכים לסגור, שאף אחד לא יגור בעזה, אנחנו לא יחזרו מפה אם לא נראה את הים, כל מיני שטויות כאלה שאני קורא להם שטויות. זה היה מותר בשמיני לאוקטובר למנהיג להגיד. בתשיעי כבר היה אסור לי. הייתי צריך להתאפס על עצמי, ולחשוב, לא לתת ציפיות לתושבים, שהם לא יקרו, להיות ריאלי. אני חושב שזה הסימון שנפל לי נורא מהר. שמה? שאני חייב להגיד לתושבים את האמת, מה יהיה פה. ומה שהם חושבים לא יהיה פה. לא יהיה פה שוויץ, מה שמבטיחים להם בממשלה. המשיכו להיות פה קסאמים. את הערבים בצד השני שטבחו בנו ושחטו אותנו, שחשבנו שהם יכולים להיות שכנים שלנו, הם ימשיכו להיות שכנים שלנו, והם לא יכולים להיות באותם שכנים כמו שחשבנו. מי שרצה לראות את הים, לא יראה את הים. זאת אומרת, אתה נורא מהר עברת ללראות את הים, אבל אני עוד תקועה במה שהיה ב6 באוקטובר רגע. כאילו, יש פה בעצם 3 ימים שונים. יש פה את האמונות של ה6 באוקטובר, יש את הרגש של ה7 או ה8 באוקטובר, ויש את מה שאתה אומר אחרי זה שהייתי צריך להתאפס על עצמי. ונכון, ומה שאת אומרת, ב6 לאוקטובר, אני האמנתי באמונה שלמה, וניסיתי לשגע את כל המדינה בנושא הזה, וגם עשיתי מעשים. גם הייתי אומר לזה משפט, שאם להם יהיה טוב, לי יהיה טוב. האמנתי בזה, אופיר האמין בזה לא פחות ממני, אפילו אולי יותר לפעמים, הוא עשה בצד ההוא, אני עשיתי בצד הזה. אופיר ליבשטיין. ליבשטיין, זיכרונו לברכה. את יודעת מה לא תכננתי? תכננתי לטפל בזבל העזתי, בשביל שלא יהיה להם זבל. ואמרתי, לא רק נבנה את המתקן ונעשה להם חשמל בצד שלנו, שלא שמחתי עליהם שזה יהיה בצד שלהם, גם נביא כסף קטרי ואמריקאי, על מנת שיממן את המתקן הזה, בגלל שהם לא יודעים, ובסוף אנחנו נחזיר להם חשמל. ולא רק זה, אחרי זה גם נלמד אותם, את צריכה לאסוף את החשמל, אז נביא מסעיות חדשות, יהיה להם עבודה, הם יעשו את כל העבודה בתוכו שאפשר, אז יש עבודה, יש כסף, אז יש איכות חיים, אז הם יכולים אבל נעשה, ונדאג להם למזון, והכל בשביל שלנו יהיה טוב. ולהם, חיים טובים. ואז בא 7 לאוקטובר, דבר ראשון, ונתן לי להבין, הם לא רוצים שאני אהיה. אני, בכל התקופה הארוכה שהייתי בחיים, ושסיפרו לי על זה שמלמדים אותם בבתי הספר, שהאמא היהודייה תופסת עם היד ומוציאה את הלב וכל הדברים האלה, וזה מה שהם...
אמרתי, אני לא מאמין לזה. כאילו, אני מאמין שהם לומדים, אני לא מאמין שזה חודר. ואחרי 7 באוקטובר, האמנתי שזה חודר, שאחרת אי אפשר לעשות מה שהם עשו. זה דורות שמחנכים אותם שם. ואנחנו לא דיברנו בשפה הזאת שלהם, האמנו. היינו נאיבים בנושא הזה. חשבתי עוד פעם על הקונספציה של לתת להם עבודה שיהיה להם טוב. אני ראיתי מזכר של המודיעין, שעל כל עובד ערבי שבא למדינת ישראל, יש 100 אנשים שיוצאים שעוזר להם לחיות יותר טוב. וככה הם יוצאים גם מהטרור. 100, על 100. תחשבי איזה יופי זה. כמה תמכתי בזה בגלל זה. וכל הדבר הזה נשבר לך, ביום אחד. אז התגובה המיידית שלך לשבר הזה הייתה לשטח את עזה, לראות את הים, אנחנו לא רוצים לראות פה אף אחד. נכון. אתה אומר, זה כאילו עברת מהדבר הזה 180 מעלות. 180. אבל גם שם לא נשארת. לא נשארתי. שהבנתי שזה לא, זה אמירה של ילד. אמירה של ילד. מה אני יכול לעשות את זה? מה אני יכול להעלים אותה? מה אני יכול... יש פה 2.5 מיליון תושבים, שנפל עלינו הגורל לצערי לחיות זה לצד זה. והשבר הגדול, שאני לא יודע איך. אני לא מאמין בלהרוג אותם ולזרוק אותם לים, ואני לא מאמין בלחיות שם איתם ביחד, שזה רק יהיה טוב ובוא יותר גדול, ואני גם לא מאמין שהם רוצים שאני אחיה פה. הם רוצים לחיות ביפו, בתל אביב. אז מה הפתרון? אז מה עושים? מה עושים עם זה שאתה אומר נורא בצורה כל כך מפוקחת, אתה אומר, זה אי אפשר, וזה אי אפשר, והשבר הגדול הוא שאני לא יודע מה כן. אז אני אגיד לך. כאילו, מה עושים עם השבר הזה של אני לא יודע מה כן? אני חושבת שזה השבר הכי גדול. נכון. א', זה התסכול. בחצי שנה הראשונה לא חשבתי על זה. על התסכול. היית בהישרדות. בדיוק, בהישרדות. גם דרך אגב, היה לי ביטויים לדברים האלה. אני אמרתי, אנחנו היום בטיפול נמרץ. אחרי הטיפול נמרץ, נעבור למחלקה. המחלקה זה השלב שיוצאים מבתי המלון. ומתחילים להבין מה קורה ושהפצעים יתרפו לנו. אחרי זה, כשגומרים שמה, נעבור לשיקום בבית. ורק כשנתחיל ממש להיות בבית, נעשה את השיקום מרפאות חוץ. ורק אחרי זה, בואי נתחיל לדבר על פיתוח. אי אפשר לקצר את הטווח. ולצערי, אנחנו רואים היום שהמרחקים עוד גדלים בין מחלקה למחלקה. לא כל כך מהר יוצאים מטיפול נמרץ, לא כל כך מהר יוצאים מהמחלקה. בדיוק. אבל אסור להישבר, אבל פה מה שאמרת, הוא בדיוק מה עושים. ואז אחרי, באמת, אני חושב, שנה, משהו כזה, התחלתי להיות מתוסכל, לא, בעצמי אמרתי, מה, אני משכנע את כולם לחזור. אני בטוח שזה הדבר הנכון ביותר. אבל מה אני מציע? מה אני מציע לאנשים לחזור? אתה כבר לא יכול להגיד 99% גן עדן ו1% גיהנום, אתה כבר לא יכול למכור את זה, את הסחורה הזאת. והשבר הזה, הוא באמת אמרתי, מה עושים, אין מה לעשות, אבל אין דבר כזה, אין מה לעשות. ואז החלטתי על משהו, שהתחלתי לדבר איתו בהתחלה בחדרים מאוד סגורים, מאוד פחדתי. א', לא האמנתי שאני חושב ככה. ב', עד היום אני חושב שכנראה זה הפתרון היחיד. גם הלכתי לפוליטיקאים שאני מאוד מעריך להתייעץ איתם בנושא. אתה מדבר על תוכנית הטרנספר שלך. נכון, לא של טראמפ, נכון, שלי. שלך. אני לא אוהב שאומרים טרנספר, אני לא יכול את המילה הזאת. אני חושב, ואני אומר עוד פעם, להבדיל מטראמפ, שאמר סתם בואו נזרוק אותם במצרים ובירדן וזה לא ריאלי, אני חושב שבסוף אני באמת מאמין שהם רוצים לחיות, אני מקווה. ושאולי הם יבינו שהאדמה זה לא הדבר הכי יקר. היום בשבילם אדמה, כנראה זה יותר מחיים. והתוכנית הזאת, שאני חושב, תראי, 8 מיליון תושבים סורים עזבו את סוריה. 2 מיליון עברו לטורקיה, 6 מיליון התפזרו באירופה. מזה אני חושב גם קפץ לי האסימון.
עכשיו אני חושב שהם גמרו את אירופה, כן? אבל פה אנחנו מדברים על כמויות הרבה יותר קטנות. אני אומר, אבל פה ניתן להם גם דרכון, גם השערות, גם רק מי שירצה, לא מחייב, אבל גם כסף להתחלה, לא נזרוק אותנו סתם. ואת יודעת מה? יכול להיות שזה לא הכי הומני שיש, אבל שמישהו אחד יביא לי משהו יותר הצעה אחרת. משהו שאפשר לחיות איתו, אני מוכן. בגלל איפה נפל לי הסימונים? פתאום, יודעת, שטח כל רצועת עזה, היא 360,000 דונם. יודעת כמה דונם יש לאשכול, מועצה אזורית הכי 17,000 תושבים. כמה דונם יש לנו מעובדים רק? 460,000 דונם. מעובדים. עכשיו לקחנו בעזה עוד קילומטר, ואין לי ויכוח, חייבים את הקילומטר הזה, בלי הקילומטר הזה אי אפשר לחיות. יש כאלה שאומרים גם איתו אי אפשר, אבל אני אומר, עם הקילומטר הזה חייבים. לקחנו להם 60 מהשטח, 60,000 דונם, נוספים, אין לנו ברירה, לא שאנחנו אנשים רעים. עכשיו, יש שם עוד מעט 3 מיליון תושבים. אי אפשר לחיות. גם אם יהיה להם את התנאים הכי טובים, אי אפשר בצפיפות כזאת. עכשיו, רגע, תכף נשמע את הסוף. אני חושב, לנו אין סבלנות, בגלל שהתוכנית הזאת כל כך מרגיזה, גם אותי. אני אומר, בסוף, אם יישארו פה 500,000 תושבים, בכלו, אולי גם לא לסנות אותנו, לא הדור הזה, הדור הבא. הדור הזה אבוד, זה חינוך. וגם כל שנה, התשובה האחרונה, אומרים, כן, אבל 500 ילכו ויגדלו. לא, כל שנה ייתנו אשרות יציאה לכמות שנולדים, למי שרוצה. לא אותם אלה שדווקא נולדים, יכול להיות שהמבוגרים ירצו. אנחנו חייבים לפרוץ את המעגל הזה. עכשיו, אני רואה את העיניים שלך ואני מזועזע, גם אני. אבל שמישהו יביא לי משהו יותר ריאל, יותר שאפשר. אני מוכן כל הצעה, חוץ מדבר אחד. אני לא עוזב את המקום הזה. בגלל שאנחנו פה 10 מיליון. וזו המדינה היחידה שיש לנו. אבל אני רוצה לשאול אותך, כאילו אני שומעת את ההצעה שלך ואתה חצי מתנצל עליה. נכון. כי יכול להיות שיש בה, אני גם לא רוצה לעשות דיון בהצעה עצמה, זה לא לשם כך התכנסנו, אבל אני רוצה לשאול עליה, אולי אתה בעצם, אתה אומר, אני ב8 באוקטובר, אני אמרתי לראות את הים, לשטח את עזה, ואני הבנתי שאני צריך, זה קצת פתרון של ילד, ואסור לעצום את העיניים, אנחנו כבר עצמנו את העיניים פעם אחת. אנחנו כבר השלנו את עצמנו פעם אחת. הפעם אסור לעצום את העיניים, ואז הגעתי למצב של תסכול שאין פתרון. ואולי התוכנית הזאת, היא נולדה מאותו תסכול, אבל היא קצת חזרה ל8 באוקטובר, שאומר, בוא נעשה את זה ואת זה. זאת אומרת, אולי זה חזרה לאיזושהי נאיביות של, כן, 2 מיליון אנשים יעזבו פה, אם רק ניתן להם חיים יותר טובים, אם קצת, כאילו, אני אומרת, אולי זה נובע מחוסר יכולת או חוסר רצון להתבונן למציאות בעיניים, והמציאות היא, כמו שאתה אומר, אני לא הולך לשום מקום, אבל גם הם לא הולכים לשום מקום. הם פה, ואנחנו פה, ועכשיו עם זה אנחנו צריכים להתמודד, כי כל תוכנית שלא לוקחת בחשבון את שני הנתונים האלה, היא לא ריאלית. זה שהם חושבים שאנחנו נלך מפה זה לא ריאלי, אבל גם זה שאנחנו חושבים שהם ילכו מפה זה לא ריאלי, ולכן טראמפ וכל מיני, אני אפילו לא מדברת על, אתה יודע, אוי, גדי ירקוני, אתה כאיש שמאל, איך אתה מסוגל להגיד את זה? לא מהמקום הזה. מהמקום של, אולי אנחנו צריכים, אולי הגיע הזמן לפקוח את העיניים ולראות את המציאות. מה המציאות? המציאות היא שהם לא הולכים לשום מקום, זה השכנים שלנו, אנחנו קיבלנו קלפים נורא נורא גרועים בהגרלה הזאת. אז אני שואל אותך, בקלפים הגרועים האלה שקיבלנו, יכול להיות שזאת זה הפתרון, שחיינו על חרבנו כל החיים. אז אני אומר, לפני זה, בוא נשאל אותם. הרי אנחנו צריכים לשאול אותם. אני לא מתכוון לעשות את זה בכוח. בגלל שאם אנחנו נולדנו לחיות פה, וכל כמה שנים סבב נוראי, כל 50 שנה סבב נוראי נגיד, וכל שנה, שנתיים סבב קטן,
האם אנחנו מוכנים לגור בכזאת, לא האם אנחנו מוכנים, האם אני מוכן שהנכדים שלי, אני עזבי, האם אני מוכן שהנכדים שלי והנינים שלי יחיו בכזאת מציאות? שמעתי פעם שהייתי בצבא, נסעתי באוטו, הייתי נהג בוס לצערי. אני זוכר אפילו איפה זה היה, בצומת צעד. שמעתי את שר החקלאות אז, כץ עוז, היה, לא זוכר איך כץ עוז, נכון? כץ עוז, מנרעם או נחל עוז, הוא היה מספר סיפור על רצועת עזה. היה איזו התחממות ברצועה, הייתי באינתיפאדה הראשונה. והוא אומר, תראו, אנחנו משנות ה-50 ומכירים את הפדאיונים. פעם היה מחרשה, אחרי זה שמנו גדר קטנה, אחרי זה שמנו, לפני הגדר, סליחה, שמנו גם על זה, אני יכול להגיד לך, התקשר אליי מישהו מזקן, שמנו סברס, חשבנו שלא יעברו עם סברס, אחרי זה שמנו זה, בסוף הגענו למכשול. ועכשיו, פעם לא היו מטוסים, היום כבר יש כטב"מים, ויש טילים, ועוד 100 שנה או 20 שנה יהיו טילים יותר משוכללים, ויותר הרסניים. אבל אתה יודע, קצת הנאום של דיין, ההספד שלו על רועי רוטנברג, הוא קצת נותן בראש לאנשים, ואומר להם, חבר'ה, אנחנו נרדמנו בשמירה, נכון. אנחנו התאהבנו בחיים הטובים, ואנחנו לא היינו מוכנים להבין ששערי עזה הם סוג של שערי הגיהנום, והם תמיד יהיו, ואנחנו צריכים להיות מוכנים להישיר מבט לשערים האלה, ולהיות מוכנים לעשות את מה שצריך, עד שאולי יום אחד כבר לא. אבל משה דיין, בהספד שלו שם, בנחל עוז, הוא לא נותן פתרון. הפתרון שלו הוא, כן, אנחנו לנצח, אני לא יודעת מה זה נצח, אתה יודע, אני לא יודעת מה זה נצח. אבל הוא אומר, דיין שם, כן, הנכדים שלי עדיין ילחמו. הנכדים שלו והנינים שלו עדיין נלחמים. אולי זאת התשובה, גם אם אנחנו לא רוצים לראות אותה, או לקבל אותה. אני חושב שאחרי 7 לאוקטובר, מתברר שהמחיר של המילים של משה דיין מאוד יקר. אם אנחנו נדע שכל 70 שנה אנחנו צריכים לשלם את המחיר בכמעט 3,000 נרצחים והרוגים, זה לא מחיר שמדינת ישראל יודעת לשלם. אנחנו לא, אני אומר דברים, אני לא חושב, שאנחנו יודעים, אני חושב שהיום, המצב שלנו כל כך קשה, לא רק בגלל זה בסוף בגלל מי שיושב למעלה, אבל בגלל שהמחיר הוא כל כך כבד. מה שהיה, וזה לא כמו יום כיפור. היום כל אחד, כמעט כל משפחה מרגישה את השכול, וחוץ לזה שמרגישה את השכול, מרגישה את האיום. ביום כיפור זה היה בתעלה. גם המידע הגיע הרבה יותר מאוחר. פה המידע מגיע לפני האירוע. ואנחנו, זה דיין לא לקח בחשבון, אז אני חושב, אני לא מאמין שלא אני, ואולי גם לא תושבים נוספים, אני לא יכול לאכול אירוע כזה כל 70 שנה. אני לא יכול לאחל לילדים שלי, לנכדים שלי, שהם יהיו צריכים לעבור אירוע כזה. זה בעצם מה שדיין דיבר, שאנחנו צריכים להיות מוכנים לאכול את מה שאכלנו עד עכשיו. וככה עלינו לחיות. ככה את רוצה שהנינים שלי יחיו פה. אבל אולי התשובה לשאלה הזאת היא כן. אולי זאת התשובה, אולי התשובה היא, כן, זה מה שיהיה. עכשיו, אני שואל אתכם, ואני לא יודע מה, אני חושב שהתשובה לא תהיה טובה, אלה התנאים, עכשיו בואו נעשה בין כל אלה שגרים, לא בתל אביב, סליחו לי, תל אביב יסבלו יותר, אבל עזוב רגע את תל אביב, כל אלה שהיום חיים, עד איזה קו שאת רוצה, איפה אתם מוכנים לחיות בסיכון הזה? אני אומר לך שלצערי הרב, אנשים לא יחזרו, גם יעזבו. אנשים רוצים לחיות בשמחת חיים. אף אחד לא רוצה לחיות בהרגשה שמחר הילד שלו או שהוא יכולים להיפגע. תחשבי איזה הרגשה זאת, שנגיד את אומרת, אני רוצה להקצין. כל יום נרצח פה איזה ילד המבוגר בעוטף. זה יכולים להגיד את זה. אנחנו מוכנים לגור ברולטה הזאת? לא, אני מוכן לחיות במקום הרבה פחות טוב. יכול להיות שהוא גם לא ישראל, רק שיהיה להם ביטחון. עכשיו, זה נורא, אבל אני אומר לך, את לקחת אותי לשם. את אמרת לי, גדלי, אין פתרון. אין דבר כזה, אין פתרון.
אתה לא מוכן להיות במקום הזה של... לא מוכן להיות במקום הזה. אני אידיאליסט, אני ציוני, אבל אני לא מתאבד. ואף אחד מאיתנו לא מתאבד. האידיאלים של ההורים שלי, טוב שעפו מהעולם. הם היו הרבה יותר אידיאליסטים ממני. טוב למות בעד ארצנו, טוב לחיות בעד ארצנו. אם אין ברירה, נמות בעד ארצנו. אבל אנחנו רוצים לחיות בעד ארצנו. למה נולדנו? ליהנות. למה אנחנו עובדים? למה אנחנו סובלים? למה אנחנו בצבא? בסוף, שיהיה לנו איכות חיים ונוכל ליהנות מהחיים. כאילו, אתה אומר, אני לא מוכן להיות... היו לי הרבה משברים פה. האמונה שלי נשברה בכל כך הרבה מישורים, בצבא, במדינה, בביטחון, במנהיגות של עצמי, ביכולת להוביל שינוי. אני לא מוכן לשהות בשבר הזה, אני חייב לראות אופק. אני חייב לראות את הדבר החדש הזה, קם על הרגליים, אחרת אני לא מסוגל. את יודעת, שעפו לי הרגליים, שנפצעתי, אני לא זוכר, ובאמת, שיום אחד בכיתי. במיטה בלילה, מותר לבכות שאתה לבד, פתאום לך הרגליים. הגיוני שתבכה, נכון? לא, אני אומר באמת. אני לא אומר את זה בגלל שאני גיבור. הגיוני שיהיה לך, תהיה עצוב. לא היה לי יום אחד שהייתי עצוב. בשיקום. הייתי כל הזמן עם תקווה. כל הזמן אמרתי, אני אחזור להיות גדי שהיה, אני לא יודע אם הוא טוב או לא, הוא טוב לי. אני אחרי שהגעתי לשיקום, אחרי שבוע, כאילו החזירו אותי בנירים, כאילו עזרו לי מאוד, לא היו צריכים אותי באמת, אבל נתנו לי להרגיש שאני עובד, שאני מרכז משק כאילו. תוך שנה נהיית ראש מועצה. נכון. עכשיו, זה רק אומר שאני לא מוכן להיות במצב שאני מסכן או שאין לי פתרון אליו. היה לי ברור שאני חוזר לחיים. שאני לא עושה עכשיו בטן גב בבית על הספה רואה טלוויזיה כל היום. אתה אומר, אצלך לחזור לעמוד על הרגליים זה גם כשאין רגליים. פשוטו כמשמעו. כן, זה מהות החיים, אחרת מה שווים החיים. ואני חושב שפה גם כן. אני אומר, בנושא הזה של המצב שלנו עם העזתים, חייבים לייצר איזשהו שאני לא יודע. מהפתרון לדבר הנוראי הזה. אבידה בכר, שאיבד את הרגל שלו ואת אשתו ואת הילד שלו, ואני מאוד מעריך אותו, מאוד, אפילו הילדים חברים אחד של השני. ואני שומע אותו עכשיו מדבר, וקשה לי. זה שבר שהוא לא רואה את הפתרון. כשהוא אומר, אני לא אחיה אם הערבים יהיו פה, בשבילי הוא לא יחיה פה, ושהערבים יהיו פה. והוא בן אדם עם רציונליות, שמבין עניין, לא סתם, זה בן אדם, הוא יודע מה שהוא אומר. הכאב כל כך חזק אצלו, שמותר לו להגיד את זה, אבל אני לא יכול לקחת את זה כתוכנית עבודה. כאילו, אני מאוד מאוד שומעת ממך, אני מאוד בקטע של... צריך להישאר רגע במקום של השבר, ולא לרוץ ישר לפתרונות, אבל אני שומעת ממך משהו אחר. אני שומעת ממך, אני לא יכול להיות בשבר, בלי לחפש פתרונות. אני לא מוכן להיות בלי רגליים. אני שבוע אחרי הפציעה שלי כבר הייתי בשיקום, ושנה אחרי כבר הייתי ראש מועצה. אין אצלי להישאר בשבר. אני חייב לחזור לעמוד על הרגליים כמה שיותר מהר, ולמצוא פתרונות. כשמשהו נשבר, חייבים להתחיל לבנות משהו חדש. יודעת, אולי זה מהחקלאות. חקלאות זה מחזוריות. אז, והייתי חקלאי, אני תמיד אומר שאני לא חקלאי, אבל שניהלתי חקלאות, אבל את יכולה גידול שנה אחת תפוחי אדמה, להוציא תוצאות על הפנים, אבל אין לך זמן להתאבל בתוצאות שעשית. כשם מתחילה עוד שנה, ואת חייבת שיהיו לך תוצאות טובות, לא טובה פה, את תתחילה ישר עם ציפיות חדשות. זה כמו החקלאית שמחכה לגשם של החורף הבא. אז לא יודע אם זה מזה, אבל כן, בדיוק מה שאמרת ככה, אני לא מוכן להיכנס לדיכאון הזה שאין אפשר למצוא משהו, אפשר לעשות, אפשר להמשיך הלאה, אפשר למצוא משהו. חייבים, אפילו שאני לא יודע. אז אולי הפתרון הוא, לא יודעת אם פתרון, אבל השלב הראשון בדבר הזה זה להגיד אני לא יודע. וצריך להקשיב
למי להקשיב? למי? אין אף אחד... אני מת להקשיב למישהו, אני מת. בואו, שיקימו... לא, סתם, לא יודע, אני לא יודע מה להגיד. אם אני אגיד שיקימו קן דוד, אז אני נאיבי סתם. לא יודע. אני אומר לך, אני באמת מוכן שיחשבו על כל פתרון של הנינים שלי יהיה טוב. זה דרך אגב, זה כן שווה, בגלל שאני לא רואה, אבל אני לא מוכן להישאר בו. נראה לי שנשאר בזה, בשבר שאין לו פתרון, אבל אתה בכל זאת נאבק לא להישאר בו. נכון. ושיהיה תקווה גדולה למדינת ישראל, בגלל שבעוטף אני בטוח שיהיה תקווה. אנחנו חייבים לפתור את הבעיה הזאת ולהחזיר את החטופים הביתה. תודה רבה, גדי. תודה לכם. תודה רבה גם לאלון יששכר על הבימוי ועריכת התוכן, לשלומית גולדין הלוי על התחקיר, לניר לייסט על ההקלטה ועריכת הוידאו, לשניר קציר על הצילום, למיכל אטיאס המפיקה שלנו, לאייל לויט מנהל הפרויקט ולדוקטור דוד רוזנסון, מנכ"ל בית אביחי. אתם מוזמנים ומוזמנות להיכנס לאתר בית אביחי ולצפות בפרקים ובתכנים נוספים שנמצאים באתר.